אני אזכיר, האמת שהשיעור יהיה משולב. אגדה, בהלכה, יש בו הרבה נקודת חידוש, אז אני מקווה שהציבור השומעים ישמע את ה... יקבל. אז אצלנו המרוקאים אומרים ברשות ראש הישיבה, אף על פי שהוא לא פה, כבודו פה. ככה אצלנו במרוקו היו אומרים, אז אני אומר. נמצא. ראש ישיבה תמיד נמצא, גם כשהוא לא נמצא, הוא נמצא. כן. טוב. אולי נתחיל... אתם, אנחנו מדברים על פסח. אני רוצה לשאול כמה שאלות. בעל ההגדה אומר, מצה זו שאנו אוכלים על שום מה? ככה אנחנו אומרים, כל שלא אמר רבן גמליאל שלושה דברים אלו לא יצא ידי חובתו. זה חובה לומר גם נשים שעסוקות, אבל זה חובה לומר בהגדה. אז כל שלא אמר שלושה דברים אלו לא יצא ידי חובתו, ואלו הן פסח, מצה ומרור. מצה על שום מה? מביא את הפסוק שאנחנו קוראים, על שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ עד שנגלה למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, וגאלם שנאמר ויוצאו את הבצק אשר הוציאו ממצרים, הוא מביא את הפסוק בסוף פרק י' ב', עוגות מצות כי לא חמץ, כי גורשו ממצרים ולא יכלו להתמהמה, וגם צידה לא עשו להם. כלומר, כיוון שאנחנו יצאנו בלי צידה, נו, אז מה ההבדל בין קמח, בין לחם למצה? זה הזמן, אבל לא היה להם זמן, כי גם צידה לא עשו להם, אז הם אכלו מצות. אז ממילא, זה הסיבה שאנחנו אוכלים מצות, כך אומר בעל ההגדה. כל רבותינו הראשונים שואלים שאלה אחת. אנחנו נשאל כמה. הקדוש ברוך הוא אמר שבועיים קודם לאכול מצות. כך שואלים כל רבותינו הראשונים. החודש הזה לכם, ראש חודשים, כך כתוב בתחילת פרשת בו, בפרק י' ב', סליחה. החודש הזה לכם ראש חודשים, ואז דברו אל כל... מתי זה היה? ראש חודש ניסן. והוא אומר לו, ואכלו את הבשר בלילה הזה, צלי אש ומצות על מרורים יאכלו. אז הקדוש ברוך הוא ציווה על... את המצווה הזאת לאכול מצות שבועיים קודם. אז מה פתאום אתה אומר שאתה בגלל שלא הספיק בצקם? הקדוש ברוך הוא הספיק. אז יש תשובה פשוטה, ובטח אני מתאר לעצמי שגם אתם חושבים אולי לתרץ אותה, מה שהבודרעם מביא. בודרעם מביא בשם רבי יוסף קמחי. רבי יוסף קמחי זה אבא של רבי דוד קמחי, אבא של הרד"ק. והוא אומר נכון, זה, אין בזה סתירה. אני לא אתחיל עכשיו להגיד את כל התירוצים. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא שראה את העתידות, ויודע איך, מה עתיד להיות, שהם לא יספיק בצקם להחמיץ, אז הוא ציווה, אבל הוא ציווה על שם העתיד. כך אומר הבודרעם, מביא בשם רבי יוסף קמחי. זאת אומרת, אין הכי נמי. זה בגלל שלא הספיק בצקם. הקודש ברוך הוא ציווה, כי הוא ידע ככה יהיה. זה תירוץ די פשוט. דרך אגב, יש עוד תירוץ, אני רק אביא, שאני בא עכשיו מאיזה חתונה, אז בגלל ההכנה של השיעור, אמרתי, תראה, אנחנו יודעים את הדבר הזה מדין רב חיים, אבל בעצם זה איבן עזרא. האיבן עזרא, בפירוש אחד אומר, ודבר נפלא, אומר, בעצם יש שתי מצוות. מה שהקודש ברוך הוא ציווה, זה על מצות ומרורים יאכלו, זה מצווה אחת של פסח, של מצות. על מצות ומרורים יאכלו. המצווה השנייה זה בערב תאכלו מצות. זו מצווה אחרת, זה בגלל שלא הספיק בצקם. אז יש שתי מצוות כידוע באכילת מצה. כמו שהגמרא אומרת, אמר רבה, מצה בזמן הזה דאורייתא, מרור בזמן הזה דרבנן. וככה הרמב״ם פוסק להלכה. למה? כי אצל מרור יש רק על מצות ומרורים יאכלו. אבל שואלת הגמרא, מה ישנה? אז הגמרא אומרת, פה יש עוד, בערב תאכלו מצות. אז יש עוד מצווה. אתם יודעים שרב חיים, הזכר יצחוק, צריך לדעת. אתם, אני אגיד את הזכר יצחוק. מורנו, אבבום שפירה, זכר צדיק וקדוש לברכה, מאוד אהב את הספר זכר יצחוק, הוא זה שהוציא אותו. והוא גם אמר, ובאופן אישי אני אומר לי, שהזכר יצחוק, רב אברום היה אומר, מחנך ללמדנות. הוא היה אומר שיש ספרים שלומדים אותם, זה מחנך ללמדנות. זכר יצחוק מחנך מאוד ללמדנות. אני פעם שאלתי אותו,
איך הוא הגיע לזכר יצחוק, כשהוא התחיל לדבר על הזכר יצחוק, אז הוא אמר לי שמורנו הרב רענן, הרב רענן דוד של אשתי, פה אבל הוא גם היה דוד של אשתי, הוא פעם אחת מצא, חושב שהוא נסע לסוף כסף בשביל הישיבה, הרב רענן, הרב רענן כידוע לכם היה חתן עד הבי נסיעה של מרן הרב זצל, אז הוא נסע, ואז הוא גילה את הכתבים של רבי צלה, של הזכר יצחוק, רבי צלה מפוניביץ', גדול הדור. והוא נתן את זה לרב אבום, רב אבום מאוד התלהב, הוציא אז ספר קטן, שחור, זכר יצחוק, עם הקדמה שלו. אחרי זה מכון ירושלים גילו עוד כתבים, אז יש לכם פה בספרייה, גם רב אבום כתב שם את ההקדמה, את ההקדמה לזכר יצחוק, ספר כחול גדול, זכר יצחוק, זה ספר נפלא מאוד, למדני. הוא גם הביא את היסוד של, שעכשיו אני הולך להגיד, שבעצם זה אותו יסוד של, של רב חיים. עכשיו, מה הם אומרים בעצם? ששני הדינים האלה, לגבי מה למשל, אתם יודעים שדעת הראש, שמרור זה, אין לו שיעור של אכילת כזית. ככה הראש אומר. אז למה אנחנו צריכים לאכול כזית? בגלל שמברכים על אכילת מרור. אבל מהתורה אין מרור. אי כתוב, על מצות ומרורים יאכלו, אז היראים באמת אומר שצריך לאכול כזית. הראש אומר, לא, על המצות המרורים יאכלו, זה עולה על הקורבן פסח. אז מה, למה, אז אין באמת מצווה לאכול. אז למה אוכלים כזית, ככה אומר הראש? בגלל שאנחנו מברכים על אכילה ואין אכילה. והשגסריה חולק עליו, אבל הוא מביא עליו, השגסריה מביא כמה קושיות. א', הרי אנחנו יודעים שמצה הוקשה למרור. ככה השגתר יורא, למה נשים חייבות במרור? נשים חייבות במצה, כתוב בגמרא, בגלל שכל מי שישנו בעל תאכל חמץ, ישנו בקום לכל מצה. למה נשים ישנם באכילת מרור? הוקשה? אז אם זה כך, אז למה זה לא הוקש גם לגבי אכילת כזית? כך שואל השגסרי. והרב חיים בריסקר שואל, רב חיים מבריסק שואל עוד שאלה, מה זה משנה? אם זה המצווה לאכול, אז אכילה זה בכזית, גם אם לא כתוב לשון אכילה במרור. לא תבשל גדי בחלב אמו. לא כתוב, שלוש פעמים. אחד איסור אכילה, אחד איסור הנאה, אחד איסור בישול. כמה אכילה בשר בחלב, כמה איסור? כזית. למה? כי אכילה זה בכזית. שואל רב חיים מבריסק, מה זה משנה? אומר רב חיים, יש שתי מצוות. זה מאיפה שתי המצוות האלה נועדו. אומר רב חיים, שתי מצוות יש. מה שמצא הוקשה למרור, יש מצווה אחת על מצות ומרורים יאכלו. זה לא מצוות אכילה, מצוות אכילה קורבן פסח. ואתה צריך לאכול את זה עם שני תבלינים. קוראים לזה אחד מצה, אחד מרור. אבל המצווה האכילה עולה על קורבן פסח. ועל זה הוקשה מצה למרור. וזה נשים חייבות. אבל המצווה של בערב תאכלו מצות, שזה מצווה שניתנה שבועיים אחר כך, כמו שאני אומר את האבן עזרא, זה לא הוקש למרור. ושם כתוב בערב תאכלו מצות אכילת כזית, אז אין לך מקור לאכילת מרור. לכן אומר הרור, שהרור, המקור הוא רק מהברכה. והזכר יצחוק בסימן פי, שאמרתי שהיה מאוד מאוד אהוב הספר הזה על רב אברום, מביא, אני אומר את זה בקיצור כי גם הזמן קצר, שהוא מביא הרי התוספות בקידושין, אתם בוודאי זוכרים, התוספות בקידושין שואל, מביא ירושלמי, שהירושלמי שואל, הרי עם ישראל שנכנס לארץ ישראל בזמן יהושע לא אכל מצה, כי היה איסור חדש. שואל הירושלמי, יבוא עשה ויתחה לא תעשה. עשה של חדש, עשה של אכילת מצה, ויתחה, אתה לא תעשה של חדש. וכל החוינים שואלים את זה, על הירושלמי. אומר הזכר יצחוק, לכאורה, רגע, יש פה שאלה, מה הירושלמי שואל? יש לנו כלל, איזה מצה אנחנו יוצאים? כל שישנו בקום אכול מצה, בבעל תאכל חמץ, הוא גם ישנו בקום אכול מצה. אבל אם זה איסור חדש, אז אין איזה איסור חמץ. כי אין איסור חלל איסור. אז מה אתה רוצה שזה ידחה? אז אתה לא תקיים בזה מצוות מצה. כך שואלים כל האחרונים. אומר הזכר יצחוק, אני אענה לך תשובה. כל מה שיש את כל התנאים במצה, זה של בערב תאכלו מצות. אבל על מצות ומרורים יאכלו, אין בזה שום תנאי. ועובדה שאתה אוכל בפסח שני, עם המצה, עם החמץ, עם הכל אתה אוכל. זה הירושלמי שאל, יבוא עשה של, של קום אכול מצה, איזה זה? של על מצות ומרורים יאכלו, לפחות את זה תקיים, ויתחה אתה לא תעשה.
המעיין יראה זה גם רב חיים, זכר יצחוק, אבל מאיפה זה הגיע שתי המצוות? אומר האבן עזרא, השתי המצוות הללו הגיעו, אחד הגיע בזמן בראש חודש, זה על מצות אומר, הורים יאכלו, והמצווה של בערב תאכלו מצות, זה שבועיים אחרי זה, בגלל שלא הספיק. כך אומר האבן עזרא, נעים הדברים. אבל אני רוצה ללכת בכיוון אחר, אחרי שאמרנו כבר, אז אני יכול לומר. אם כן, השאלה הראשונה הייתה, אמרתי את הראשונים, אז קצת מהראשונים לא הזכרתי, יש רמב"ן מסרס בגלל זה את הפסוקים, אין לנו פשוט את הזמן. אז השאלה הראשונה הייתה, מוריי ורבותיי, למה בעל ההגדה אומר, הרי הקדוש ברוך הוא ציווה שבועיים קודם. דרך אגב, המהרש"ו שם בפסחים שואל, אם הסיבה שבעל ההגדה אומר שזה בגלל שלא הספיק בצקם, מתי זה היה? מתי עם ישראל יצא ממצרים? ביום, בלילה? בבוקר. אז היה צריך לאכול את המצה בבוקר. ומי שאוכל את המצה בבוקר לא מתחיל לצאת ידי חובה, אולי הוא קיים את המצווה של הגרו. שיש מצוות עשה קיומית לאכול מצה, ככה הגאון אומר. אבל ודאי ודאי הוא לא קיים את המצווה, אז למה? כך שואל המהרש"א, נשאר בצריך יום. שאלה שנייה. שאלה שלישית אני רוצה לשאול. תגידו, באמת, איך הפסוק אומר? וגם צדה. ויופו עוגות מצות כאילו כי גורשו ממצרים ולא יכלו להתמאמה, וגם צדה לא עשו להם. אז קודם כל אני סתם שואל שאלה. איך עם חכם אומרים לו שבועיים קודם שאתם עומדים לצאת ולכן אתם צריכים לאכול איך הפסוק אומר אתם צריכים לאכול מקלכם חגורים הכל נעליכם ברגליכם מקלכם בידכם בכוננות והם יודעים שהם עומדים לצאת והם לא מכינים צידה חמושים עלו אומר האבן עזרא מה זה חמושים בזה אפילו את האבני חן הם לקחו אפילו את היהלומים הכל שמו רק את ה... יש היום אומרים מוצר בסיסי, שקוראים לו אוכל, רק את זה הם לא לוקחים? משונה קצת. ועד שאני שואל אם הם לקחו או לא, אני רוצה לשאול אתכם עוד שאלה. פרשת בשלח. התורה מספרת שעם ישראל התלונן על האוכל, אבל התורה מספרת גם על התאריך, שזה היה ב-15 בחודש השני. תתוו בייר. רשי כנראה היה קשה לו. למה התורה מספרת? אף פעם התורה לא מספרת את התאריך של התלונה. למה פה התורה מספרת? אומר רשי, כי עד היום היה להם אוכל. למה היה להם אוכל עד היום? כי הם לקחו, כשהם יצאו ממצרים, גמרא בשבת. 61 סעודות. 61 סעודות, אוכלים שתי סעודות ביום, אז יש לו חודש בדיוק. אז לכן נפסיק. אז עכשיו אני, וככה גמרא בשבת אומרת, אז עכשיו אני לא מבין, אבל כתוב וגם צידה לא עשו להם. תסבירו לי פשט. מה זה וגם צידה לא עשו להם? ורשי אומר 61 סעודות עשו. הם לא עשו צידה של חמץ, הם עשו 61 סעודות של מצה. נו, מה זה משנה? אז זה נקרא צידה לא עשו להם? מה זה משנה? גם צידה לא עשו להם? 61 סעודות הם לוקחים? מה זה משנה מה אוכלים? אני לא מבין עכשיו פשט בפסוקים. לא דרשות, פשט. רשי כותב, זה גמרא בשבת, שהם הלכו, ולכן הם התלוננו רק אחרי חודש. אז מה זה וגם צידה לא עשו להם? מוריי ורבותיי, אני נעשה בקיצור קצת, בגלל השעה, אבל אני רוצה לומר. אולי יש פה קצת נקודות חידוש, אבל זה כמה נקודות שהתבהר בסייעת הלשמיה. אתם יודעים, עם ישראל יוצא ממצרים, כמה יצאו בערך, דרך אגב? קשה לדעת. זה חשוב לי דווקא להגיד את המספר עכשיו בגלל ההמשך. תראו, קשה לנו לדעת. הפרמטר היחידי שעל פיו אנחנו יכולים לדעת כמה יצאו, זה כתוב 60 ריבו, זה היה גברים, למעלה מגיל 20 עד גיל 60, 600 אלף. אז תעשה עוד נשים, נגיד, פחות או יותר אותו דבר, זה 1,200,000. ונגיד ילדים, כמה יש ממוצע במשפחה? כמה? לא יודע. שישה וקרס, תעשה שישה, זה עוד שש כפול, זה 3.6 מיליון. לפי, כן, 600 כפול, זה, אם נגיד שזה שישה, משפחה אחת, לידה, 3 ופלוס מיליון, אז כבר הגענו ל-4.8 מיליון, ועוד זקנים מעל מגיל 60. החפץ חיים היה אומר,
שאנחנו מקובלים שיצאו ממצרים בסביבות החמישה מיליון. טוב, זה פחות או יותר המספרים. נגיד שבסדר, ככה אנחנו מקובלים. הרשעים מתו. חמושים עלו. לפי דעה הכי מקלה, 50 זה 20%. לפי דעה זה פחות, אבל הרשעים מתו. אבל יש קבוצה שלא מתו. והם עולים איתם. והם לא צדיקים. והם למה הם באמת לא מתו? וקוראים להם הערב רב. תכף נראה. והערב רב לא מתים. למה? לא יודע. ולמה הם באים איתם? גם לא יודע. אבל כתוב, וגם ערב רב עלו איתם. אז בואו נראה רגע. מי זה הערב רב? למה הם נקראים ערב רב? תורה כותבת אותם בשני מילים. ערב רב. רב, יש לנו מחלוקת תנאים. זה פשוט. הם היו רבים. כמה הם היו? רבי שמעל אומר, מחלוקת תנאים, בפסיקתא, שהם היו 1,200,000. רבי עקיבא אומר 2.4. ורבי נתן אומר 3.6 מיליון. אז הם היו רבים מאוד. מה זאת אומרת, הם היו רבים? שכל דבר שהם יעשו, 3.5 מיליון, זה ישפיע על כל מה שקורה בעם ישראל. זה לא איזה שוליים קיצוניות, זה הרבה. לכן הם רב. לכן אתה קורא להם רב, הם היו מאוד מאוד רבים. למה הם עולים? לא יודע. תכף נראה. ערב, אומר התרגום, וגם בספר נחמיה, זה היו גברים יהודים, שהיו התחתנו עם נשים מצריות. אז הם היו מעורבים. ולכן הם נקראים ערב. למה הם התחתנו? לא יודע. או בגלל שהם לא רצו לעבוד קשה בפרך. התחתנו. או, אני יודע, תערובת מה אנחנו שואלים, תסלחו לי שאני בטעות פעם הגעתי לאורוגוואי. בטעות. באמת בטעות. לא משנה איך אדם מגיע בטעות לאורוגוואי, כן? זה איפה זה אורוגוואי? זה דרום אמריקה. איך אדם מגיע בטעות? לא משנה, אבל באמת זה לא היה בטעות. באמת, אתה ראית את יד השם, היית צריך להיות. קיצור, כולם מתבוללים. זה השאלות ששאלו, זה משהו, וכנראה באמת היה הקדוש ברוך הוא שלח אותך לשם. בקיצור, אז אתה לא שואל למה בדרום אמריקה יש 80-90% התבוללו. אז יכול להיות שזה סתם היה התבולל, לא יודע. ערב, איך אנחנו נזהה, חז"ל הקדושים, אומרים, אתה יכול לזהות אותם. אם זה הערב רב או זה עם ישראל. אומרים חז"ל, ובזוהר הקדוש, רבי יהודה אומר, כל מקום שכתוב, עמי או ישראל, זה עם ישראל. אם כתוב העם, זה ערב רב. מדרש. כל מקום שנאמר העם, זה הערב רב. אם כתוב ישראל, זה ישראל. לשון שבח. זה הביטוי. אם היה לי זמן, הייתי נותן לכם עכשיו שיעור על מתן תורה גם. זה פותר הרבה בעיות. תמשיכו עם זה הלאה. אבל בואו, אני רק אתן דוגמה אחת, שתבינו איך התורה פתאום מתארת. סיפור שלם שאתם לא שמים לב, אבל אם אתם תשימו לב לשינוי התארים, באותם בשני פסוקים, רק אני נותן את זה רק בתור דוגמה אחת, אני יכול לתת הרבה דוגמאות, פתאום תראו שהתורה מספרת לך פה סיפור שלם, כי התורה משנה משני מילים, פתאום תואר אחר. למשל, אתם זוכרים שעם ישראל, זה היה בסוף פרשת בלק, הם חתו בבעל פאור, כן? עבדו שם את ה... חתו בזימה. אז תשימו לב מה, איך כתוב, וישב ישראל בשיטים, תראו איך התורה משנה, וישב ישראל בשיטים, ויחל העם לזנות את בנות מואב. מי התחיל? עם. ותקרנה לעם. אי אפשר לקחת יהודים, פאות, כמו שנראה, לבוא להגיד לו, אבל לעם הוא נראה ערב רב, נראה אותו דבר בדיוק כמוהם. ותקרנה לעם, ויוכל עם, וישתחוו להם. אבל איך אמרנו? זה גורם, תראו איך עכשיו התורה משנה. כזה דבר גורם לכולם. זה, אתם יודעים מה זה 3.5 חוטים בזנות? ויצמד ישראל לבעל פאור, ויחר אף השם בישראל, ויאמר השם אל משה, נו, אבל את מי מענישים? מי שהתחיל, מי שגרם. קח את כל ראשי העם מישראל, את ראשי העם, והוקע אותם להשם, וישוב חרבו ענף השם. ראיתם איך התורה שינה? התורה מספרת לך סיפור שלם. מי היה, מי התחיל, מי שינה, ואיך זה גרם, הלאה. עכשיו אני רוצה לחזור בחזרה לעניין שלנו. בואו נראה רגע דבר אחד מאוד מאוד מעניין. רש"י כותב בחטא העגל, רש"י מביא משל, אבל רש"י גם מביא את הנמשל.
רשי מביא את המשל ואת הנמשל. מה המשל? רשי אומר על חטא העגל, משל, מלך לקח כלה. והכלה באה עם שפחות. והמלך היה צריך לנסוע למדינת הים. רשי. רשי על התורה. והמלך היה צריך לנסוע, פרק למדלי, למדינת הים. כשהוא נסע למדינת הים, הוא שומע פתאום שהכלה החדשה זינתה, עמד וגרשה. עשה בדיקה יותר מעמיקה, התברר שזה לא הכלה, אלא אחת השפחות. עמד החזירה. אומר רשי, גר רשי לא משאיר לך את הנמשל, המלך, מלכו של עולם, הכלה זה אנחנו, עם ישראל הקדושים, שלא חטאו בחטא העגל. מי חטא? השפחות. מי זה השפחות? הערב רב. אז בעם ישראל לא חטאו. ככה רשי אומר. איפה רשי לקח את זה? כי בכל פרשת העגל תכף נראה, איך יהיה כתוב? איך יהיה כתוב? איך יהיה התואר? עם? לעולם לא יהיה ישראל בחטא העגל. רק נשים לב, כי זה מאוד חשוב לי להמשיך, להבין מה שקרה פה ביציאת מצרים. וירא העם, כבושש משה, ויקהל העם על אהרון. ויאמר עליהם פרקו נזמי הזה, מי פרק? והתפרקו כל העם את נזמי הזנב. ויעשו עגל ויאמרו, עכשיו הדרשה זה כבר לא שלי, זה שחזל, אלה אלוהיך ישראל. למה לא אלה אלוהינו? הערב רב אומרים לעם ישראל, זה האלוהים שלך. זה כבר חזל, הקדושים אומרים את זה. אלה אלוהיך. הלאה, ויער אהרון ויקרא וישכימו מחרת, ויעלו עולים ויגישו שלמים, וישב העם לאכול ושתו, ויקימו, היקום, הישב העם, יקומו לצחק. וידבר השם, לך רד כי שיחת עמך. למה עמך? זה כמו ילד מתנהג לא טוב, אז האמא אומרת, קח את הילד שלך לאבא. למה רד? אמר משה, אני קורא מדרש רבה במקום, ריבון העולמים, עם אין כתיב, עמך. אמר משה, ריבון העולמים, מניין הם עמי? למה הם עם שלי? הם עם שלך, ריבון? אמר לו, הקדוש ברוך הוא עמך הם. פה חז"ל מגלים את הכל. שעד שהיו במצרים, אמרתי לך, והוצאתי את צבאותיי, מי שנשאר נאמן לי, אמרתי לך, אל תערב ערב רב, שלא לערב, אני קורא את המדרש רבה. אבל אתה שהיית ענה וקשר, מוישה רבינו ראי המאמנה, דואג לבעל ידח ממנו נידח, אף אחד, אמרת לי, לעולם מקבלים השווים. בוא נחזיר אותם, אמרת לי. מקבלים השווים, שישובו בחזרה. ואני הייתי יודע מה הם עתידים לעשות. אמרתי לך, לאו. אבל אתה לא רצית. ועשיתי רצונך. משה רבינו עמד בשביל עם ישראל, ראי המאמנה. ראי המאמנה זה אדם שמוכן בשביל עם ישראל לעשות הכל. והם הם שעשו את העגל. לכן כתיב, ולך רד כי שיחת עמך. למה זה עמך? אתה רצית אותם. בעברית פשוטה, זה הבייבי שלך. והם הם, לכן חז"ל אומרים, לכן כתוב, מה כתיב? לא כתוב אלה אלוהיך, אלה אלוהינו לא כתוב, אלה אלוהיך, הערב רב אומרים לעם ישראל. אז קודם כל, אם שאלנו למה הם לא מתו בימי החושך, כי הם, מוישה רבינו רצה אותם, את הערב רב, להחזיר אותם. לכן הם לא מתים במכת החושך. למה הם רוצים לעלות? לא אמרנו כלום. אבל למה הם לא מתים, אנחנו מבינים. אבל דרך אגב, אני רוצה להגיד לכם, בסייעתא דשמיא, גדולה, מה שלפי זה התבהר לי, הרבה דברים. למה ערב רב? אני רוצה להגיד לכם, באמת, סייעתא דשמיא. שבוך הוא זרק לי איזה רעיון. אבל אמרתי, ספיד בלוויה של רב חיים קניבסקי, הרב זילברשטיין, אני הייתי נותן שיעור פעם עד הקורונה ממש, כל פעם, כל שבוע בבית של הרב זילברשטיין, בגלל הוא... התחתן עם אישה שנייה, אבל האישה, הבעל הראשון היה, הוא היה בקרם ביבנה בזה וכו' וכו', אז זה הרבה תקופה ארוכה. והיה לנו קשר מאוד טוב, אז אמרתי לו פעם מה שאני יכול להגיד לכם, פשוט אני אגיד לכם. אתם זוכרים? הראשונים שואלים. הקדוש ברוך הוא אומר בהתחלה במעמד הסנה, לך ואספת את זקני ישראל. ואמרת אליהם, השם אלוקי אבותיכם נראה אלה, אלה לך ולאמור פקוד פקדתי. לך תגל. ואולי אתה חושב שמה, שהם לא ישמעו לקוליך? אולי הם יגידו שאתה משיח שקר? לא! ושמעו לקוליך, ואתה אתה וזקני ישראל.
הקדוש ברוך הוא אומר, הם ישמעו לקוליך. אז רשי אומר, למה הם ישמעו? כי היה להם מסורת, שמי שיגיד פקוד פקדתי, הוא הגואל. אז הרמב"ן גם הוסיף, אדוננו הרמב"ן, נו בסדר, אבל אז אם כולם יודעים את המסורת, אז יהיה איזה איפור. היה להם מסורת שגם לא ישקרו בזה. גם זה הייתה מסורת. כך כותב הרמב"ן במקום. בסדר. אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך ואספת, והם ישמעו לכל אחד. ויען משה ויאמר, והם לא יאמינו לי, ולא יאמרו לו, נראה אליך השם. לא מבין, מוישה רבינו אומר, הקדוש ברוך הוא אומר לו, הם יאמינו, אז מה אתה אומר? והם לא יאמינו. אומר רש"י, כאן דיבר משה שלא כהוגן. אני אמרתי לך, והם יאמינו לך. אז אתה אומר, והם לא יאמינו, לכן נצטרע. כך אומר. הרמב"ן כותב, ואיננו נכון. אתה מועיץ את מוישה רבינו, לא טוב? כך כותב, שואל הרמב"ן על רש"י. לכן הרמב"ן עצמו אומר פירוש אחר. כל הראשונים הם מנסים לפרש. אבל הרמב"ן למשל אומר, לא. ושמעו למוישה רבינו, לא הלך, הוא לא מקבל את רש"י. לא. שמעו לקוליך, הוא מבין שהם ילכו איתי לבית של פרעה. אבל אחרי שפרעה יגיד כזה, נהיית כזה שלילי, כנראה זה לא דרך הגאולה. כי אם זה הגאולה, זה צריך ללכת מהר, הם לא יבינו שיש סיבוכים בגאולה, את זה הם לא למדו. הם לא למדו במרכז הרב. אז הם לא יודעים שיש סיבוכים, אז זה לא, יחזרו בחזרה. כך אומר הרמב"ן. אבן עזרא אומר אחרת, ושמעו, יש הבדל בין שמעו לקוליך, בקוליך, אין שם. רבותיי, אחרי, אנחנו כקטנים, אבל בפסוקים. קודם כל, מה ההיגיון? אז מה הקדוש ברוך הוא אומר לו? הם לא יאמינו לי? אז תעשה להם אותות, נכון? תעשה את האותות. עכשיו, קודם כל אני רוצה להבין, מה פתאום שהם לא יאמינו לי? למה שלא יאמינו? אדם נמצא, תוכנים אותו, קשה לו. כל המשיחי שקר, אתם יודעים מתי הם צמחו, כשהיה רע. אתה אומר להם בשורת גאולה, למה שהם לא יאמינו? יש לא עלינו, אני אומר לכם את האמת, צריך גם להיזהר. יש כל מיני בבות, אני חי בערים, שמתפרנסים מהמצוקות של אנשים. הם לא בבות והם לא כלום, לא שום דבר. צריכים לדעת, גם מקובלים. מי שיודע תורה, יכול להיות מקובל. מי שלא יודע את כל התורה שלו, הוא גם לא יכול להיות. הוא יכול להיות אולי מקבל, בטח לא מקובל. אני אומר את זה. אתם יודעים שכתוב בגמרא, למה ולד דומה לבמי אמו? גמרא תחילת מסכת נידה. התינוק, למה הוא דומה? באמת, זה לא יאומן. דרך אגב, זה הציור, כמו שאתם רואים, רואים היום באולטרסאונד. כפוף והכל וזה וזה, אבל יש שם עוד כמה תיאורים. באמת, ציור כמו שאתם רואים. נר דולק על ראשו, ורואה מסוף העולם ועד סופו, ובא מלאך ומלמדו את כל התורה. כיוון שיצא לאוויר העולם, בא מלאך סותרו, משקחו את כל התורה. שאל אדמור מסעת מרב, אבל איפה ראה מסוף העולם ועד סופו? איפה זה נעלם? אין תורה, אי אפשר לראות לא מהתחלה ולא הסוף כלום. בלי תורה אין שום דבר. ככה זה. מקובל יכול להיות אחד שיודע את תורה. אז חיים מזה, אבל בואו נחזור בחזרה. זה צריך לדעת. זה צריך לדעת. אחד שיודע תורה יכול להיות. אחד שלא יודע תורה זה סתם. זה הורווה פרח. לא יכול להיות מקובל. הוא לא רואה כלום. הרב מרדכי אליהו שהיה מקובל גדול, כי הוא ידע את כל התורה. אז הוא יכול להיות מקובל גדול. יש גם היום. אבל למי שזה, אז זה זכר צדיק וקדוש לברכה. בקיצור, אני חוזר. אז למה והם לא יאמינו לי? התשובה, משה רבינו דואג, איך אמרנו? יש לו קבוצה אחת שהוא דואג להם. אתם יודעים מי הם? הערב רב. הבייבי שלו, אמרנו. איך אני יודע? הקדוש ברוך הוא אומר לעשות אותות. למי עשו את האותות? בוא נראה, הפסוקים אומרים. וידבר אהרון את כל הדברים אשר דיבר משה, אל משה, ויעשה אותות למי? לעיניה? רק הערב רב. עם ישראל לא מאמין, מאמינים בני מאמינים, ומשה רבנו גם ידע שהם יאמינו. אבל יש קבוצה שהם לא עובדים קשה, לא נתחנים, הם עושים מנגל ליד הפירמידות. שם הם מנפנפים במנגל, הם לא עובדים קשה, הם לא יאמינו לי. אז להם עושים אותות, זה השפה שהם מבינים. כל מיני כישופים וכאלה דברים. זה השפה שלהם. ויאמן העם, ראו עושה אותות, מבין. וישמעו כי פקד השם, תחשב תראו את הזה, את בני ישראל, לא אותם, הם לא מעוניינים לצאת. למה שהם ייצאו? פקד השם, את בני ישראל. יפה מאוד.
מאמינים, רואים את האותות, אבל זה לא מעניין אותם, הם לא רוצים לצאת. יש להם ילדים, יש להם מנגל, יש להם זה, הם לא עובדים קשה, הכל טוב להם. מצוין. אז למה הם יוצאים? תכף נראה. הם באמת לא תכננו. נחזור בחזרה. אמת לאמיתה. אז שמעו לקוליך? בטח, משה רבינו חלס ושלום. לא מסרב. מי? לך ואמרת אל זקני ישראל. בוודאי הם שמעו לקוליך, על זה משה רבינו לא ערער. אבל בהן לא יאמינו לי, הערב רב לא יאמינו לי. אומר רק לשמור, תעשה להם אותות. הוא עשה אותות למי? לעיניהם? מי צריך את הערב רב? אבל אתה לא שמעת שאמרת, לא שמעת, לא שמעת, לך רד כי שיחת עמך, מוישה רבינו אמר לעולם מקבלים משאבים, אתה לא שמעת, אבל אני אמרתי, לך רד כי שיחת עמך, אמר לו, צאת את ציוותיי, אבל הקדוש ברוך הוא, מוישה אמר לו, גם הוא, אז מי רצה אותם? אז אתה חולק על מוישה רבינו? לא. הקדוש ברוך הוא בהתחלה אמר, אבל הקדוש ברוך הוא אמר, אז מה? בסדר? לא, אתה לא צריך לבקש סליחה, אתה בסדר גמור. אתה שואל ואני עונה, זה בסדר. רחרת כי שיחת עמך. הלאה. אתה צודק, מי צריך אותם? אבל מוישה רבינו היה צריך אותם. מי אומר את זה? חז"ל הקדושים. הפסוק אומר את זה. הלאה. שב, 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 זה בסדר, הכל בסדר. הלאה. בואו נמשיך. עכשיו בואו נחזור בחזרה למכת בכורות. תראו מה שקרה שם. עכשיו תראו את הפסוקים, פשוט לא יומן. אני חוזר בחזרה. בחצי הלילה, מכת בכורות. והשם יכה כל בכור בארץ מצרים. ויקום פרעה, הוא ועבדיו. ותהי צעקה גדולה, כי אין בית אשר אין שם מת. ויקרא למשה ולאהרון ואומר, קומו צאו מתוך עמי. כן, פרעה בכור, מפחד. עכשיו קומו צאו. מי? שימו לב, מי? גם אתם, מי זה אתם, משה ואהרון? גם בני ישראל. ולכו עבדו את השם. מי לא? את מי פרעה לא התכוון לצאת, להוציא? את הערב רב. למה? א', הם לא רוצים לצאת, למה להוציא אותם? ב', דבר פשוט, אני לא נכנס עכשיו לשאלת הראשונים, אבל אתם יודעים שמוישה רבינו אמר לפרעה שיוצאים לשלושה ימים למדבר בשביל לסבוח קורבנות. למה מוישה רבינו היה צריך לעשות את התרגיל הזה? הרי זה שזה הרן, הרמב"ן, האבן עזרא, כל הראשונים שואלים את השאלה הזאת, לא עכשיו הזמן. אבל היה, כך אמרו לפרעה שיוצאים ללכת לשלושה ימים. פרעה לא חושב שהם הולכים, הערב רב שלו, הוא מכיר אותם, הוא מסתכל בבוקר, הם לא הולכים עם שני זוגות תפילין, עם רשי, עם רבינו תם, לא עם רשי ולא עם רבינו תם. לא, הם לא, הם לא... אז בסדר. אז מי? רק גם אתם, גם בני ישראל. אז למה הם יצאו, הערב רב? עכשיו בואו תראו מה שקרה. ותחזק מצרים על העם למהר לשלחם. שראו שהם יוצאים, המצרים, מה זה ותחזק? בכוח, דחפו אותם. למה? אתם יודעים, אני גרתי בחוץ לארץ. יש נישואי, הייתי רב בבלגיה. יש הרבה פעמים, לא עלינו, יהודים שהתחתנו עם גויות. באמת הם הכי מסכנים. היהודים אומרים, זה היה בבלגיה, הם נשטפנון זרם, לא משלנו. הגויים, לא צריך לשמוע. הם יהודים, הם לא שלנו, הם סתם. הם ממש מסכנים, באמת. הם, אין להם לא פה ולא פה. אף אחד לא רוצה לקבל אותם. לא פה ולא פה. המצרים ראו את כל הקבוצה הזאת, לא שלהם. ותחזק מצרים, עלם, למהר לשלחם. הם לא תכננו, לא חשבו, לא היה שום דבר, הם יצאו! 3.5 מיליון יוצאים פתאום כמצרים. עכשיו, דרך אגב, תראו איך זה פותר את כל הבעיות. ויוגד למצרים... פרק י' על פרשת בשלח. ויוגד לפרעה מלך מצרים, כי ברח העם. למה הוא ברח? כל הראשונים שואלים. אתה נתת להם רשות, הם גם לא יוצרים לחזור, עדיין. התשובה, פרעה פותח את החלון, הוא רואה, חסרים לו 3.5 מיליון. אתם יודעים מה זה 3.5 מיליון? זה כל גוש דן, כולל בני ברק. הכל חסר! אז הוא שואל, מה זה? הם כמובן מפחדים, אז מה הם אומרים? שלחנו את ישראל, אז הם יצאו. לא תכננו בכלל לצאת. זה גם לא היה במחשבה שלהם.
ותחזק מצרים. מוריי ורבותיי, הראשון שעלה על הכיוון הזה, זה היה בעל הכתב והקבלה. איפה הוא כתב את זה? לפני שאני חוזר בחזרה, אבל איפה הוא כותב את זה? והיא בשלח פרעה את העם, ולא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים, כי קרוב הוא, כי אמר אלוקים פן ינחם העם בראותם מלחמה ושבו מצרימה. ויסב אלוקים את העם דרך המדבר, וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. פסוק קשה מאוד. קודם כל, למה שהם ינחם העם? מה, הם כל כך היה להם טוב, שהם כבר ירצו לחזור? תשימו לב, ויסב אלוקים את העם דרך המדבר, שנייה, למה שלא יחזרו? וחמושים עלו, מה זה חמושים? בפשטות, הפשט, מזוינים. אז אני לא מבין, אתה אומר שהוא עושב אותם מסביב, למה? כי הם עלו עם כלי נשק? אז אם הם עלו עם כלי נשק, אז אתה לא צריך לעשות להם מסביב. זה פסוק לסתור, אומר הכתב והקבלה. תסתכלו, הוא מעריך בזה הרבה פעמים. פשוט מאוד, אנחנו מדברים פה על שני אנשים. מי לא רצה לצאת? הערב רב. הם ירצו לחזור בחזרה. אבל בני ישראל, חמושים עלו בני ישראל, הם יכולים לחזור בחזרה. הראשון שכתב בכיוון הזה, זה היה בעל הכתב והקבלה. הכל בסדר עכשיו. עכשיו הכל מסודר. עכשיו אני חוזר בחזרה. ותחזק מצרים על העם, למהר לשלחם. עם ישראל יצא עם הרבה צדה. 61 סעודות, אין בעיה. מי לא יצא עם צדה? לא תכנן? הערב רב. איפה זה? אני אומר את זה? הפסוק אומר את זה. וגם ערב רב עלה איתם, ויופו את הבצק. מי? זה פסוק למתת. גם ערב רב עלה איתם, זה פסוק למתחת. וגם צדה לא עשו להם, זה פסוק למתת. זה עולה על הערב רב. עם ישראל הכין 61 סעודות. הערב רב לא עלה. לא הכין כלום. מה? מה הם אכלו? מצוין. בוא אני רוצה להגיד לך שאלה שהייתה לי. חיפשתי עליה הרבה תשובה. אנחנו עם קדוש, פותח את הלילה הקדוש, לילה קדוש מאוד, ליל הסדר, באמת לילה קדוש. מה זה לילה קדוש? אתם יודעים שרב צבי הרשקלי שהיה אומר, עברנו עכשיו את פורים, אז הוא היה אומר, היה אמני פיל פור, הוא הגורל, מתי? חודש ניסן, כן? י' ג' ויעבור מרדכי מה עבר, עבר את חג הפסח, קבע תענית. תגיד, מתי נקבע להשמיד את היהודים? כמעט שנה, 11 חודש. אז מה אתה עכשיו עושה צום? יש בינתיים ראש השנה, יום כיפור, תכלה שנה וכללותיה. הוא שלח להפיץ בכל תפוצות ישראל. התשובה, הוא אומר, תדעו את זה לפני זה. שמה שליל הסדר יכול לעשות מרדכי היהודי ידע, ששערי שמיים פתוחים, שום דבר לא יכול להיות. אף אחד, לא, אפילו לא ראש השנה ולא יום כיפור. מה שאפשר לעשות בליל הסדר. אבל וניצק אל השם אלוקי אבותינו, זה חוזר כל שנה. וניצק. כשאדם צועק אל השם, הקדוש ברוך הוא שומע. אתם לא יודעים מה זה כוח של תפילה. ובליל הסדר זה פי כמה. בוא, השבוע נפטר, אני עוד לא גמרתי. באמת, גאון העולם, רב חיים קניבסקי, סיפרו עליו הרבה סיפורים, אבל אני אספר לכם. היה אצלנו אחד, קרן ביבנה, קראו לו חינקיס, נהיה רב, קצת גם נהיה חרדי אחרי זה, ופתח כולל בבית שמש. אני חושב שרוב הציבור, האברכים שלו הם חרדים שם, אבל הוא סיפר. תקשיבו טוב מה שהוא סיפר. יום אחד מצלצל אליו אברך. הוא לא מבין אפילו מה הוא אומר, הוא בוכה אברך. קיצור, בסוף, אני קצת מקצר הזמן. בנייהו פה אמר לי לגמור ב-10:50. אני מפחד מבנייהו, אז אני כבר במה זה. כן, בקיצור. אז הוא מצלצל אליו, אומר לו, מה זה? אומר, הבן שלי, פחות מבר מצווה, 10-11, הבן שלי היה כמה ימים לא הרגיש טוב, כאב לו הראש. קצור, אשתו לקחה אותו לרופאת ילדים. הרופאה בדקה, זה משהו קצת לא היה נראה לה, שלחה אותו פה ליד סיינט לארם. עשו לו CT על הראש, גם שם לא היה נראה להם, ויצאו לו נקודות לבנות.
נקודות לבנות, לא עלינו, לא עליכם, לא טוב. אז אתה מבין למה אני בוכה וזה? בקיצור. הוא בוכה וזה, והוא חושב לעצמו מה הוא יכול לעזור, והוא מדבר וזה. הוא אומר לו, אתה יודע מה, בוא, יש לי רעיון בשבילך. איפה אתה בלילה? הוא אומר, אני בבית חולים. הוא אומר, אני בא לפני, בוא אני אקח אותך לרב חיים, נתפלל ותיקין. נתפלל ותיקין. איתו, ואחרי זה נבקש ברכה. וכך היה. הוא בא אליו לפני זה, נסו, הגיעו לוותיקין, אחרי ותיקין ניגשו לרב וסיפרו לו את הילד. אז רב חיים אמר, תביאו את הילד. תביאו את הילד לפה. נסו לבית חולים, ביקשו מהמנהל מחלקה, אז לא יודע מישהו, אני פעם גם השתמשתי בזה. אם אתה לא מקבל מכתב שחרור, אתה יכול לצאת. אתה חותם, המנהל מחלקה אמר, תחתום. שאתה לוקח את הילד על אחריות, יש טופס קבוע כזה, אני פעם הייתי מאושפז, רציתי לצאת, אז אתה חותם, זה שתי דקות, אתה חותם על הטופס, שאתה, זה לא טופס שחרור, טופס שחרור הבית חולים, שאתה רוצה לצאת, אז אתה חותם, בסדר, תחתום ותלך לרב, מנהל מחלקה דתי. בסדר, חתמו ולקחו אותו, במטרה להחזיר אותו. והרב ככה יושב איתו ועם הזה, הרב קניאבס, רב חיים, הוא שואל אותם, הוא שואל את הילד, ככה הילד זה, הוא אומר לו, מה אתה רוצה להיות? שתהיה גדול. הוא אומר לו, אני רוצה להיות כמוך. הוא אומר לו, מה כמוני? הוא אומר, אני רואה אנשים מחכים לך להוזר, כולם באים לשאול, אני רוצה לדעת תורה, כולם יבואו לשאול אותי שאלות, ילד ככה מבין, אתם מבינים את זה. הוא אומר לו, מה אתה אומר? כן, שיבואו ככה לשאול אותי, וזה ככה זה מצחן בעיניו, שכולם זה. בסדר, הוא אומר לו, אתה יודע מה, תביאו, תביא את היין של הסיומים, אני יודע מי היה פה בבית של רב חיים. פעם בחדר שינה, אם הייתם רואים פעם איזה חדר שינה של רב חיים, באמת, זה מתחת פה, מתחת ככה, זה משהו לא יומן. יש מזנון בגובה, פחות מזה, זה כל הזה. ועל הזה היה פה, במדף האחרון, פה היה יין. למה? כי רב חיים גמר כל פעם מסכת. לא עשה כל יומיים גומר מסכת. אתם יודעים. כל יומיים גמר מסכת. דרך אגב, אני מספר לכם סיפור בתוך סיפור. אבל אחד בא בערב פסח אליו, והוא אמר לו, הרב, אני, רב חיים בערב פסח עשה, היה עושה מסיים את כל השעס, בא לירושלמי. אז הוא אמר לו, הרב, אני בחור, ולא הספקתי לעשות את זה. אני צריך לצום, לא הספקתי לעשות בהשתתף בסיום וזה. אז רב חיים אמר לו, תן לי רגע לעיין בזה. ייקח לי כמה, 10 דקות רבע שאני אעיין. הוא חזר, אמר לו, בוא, אני אעשה לך סיום על הוראיות. אתם מבינים? זה הרב חיים, שתבינו מה זה הדבר. בקיצור, אני חוזר בחזרה, אז הוא היה לי, אז מה, ככה הוא מסיים מסכתות, אז הוא אומר לו, בוא, תן את היין של הסיומים, אומר לרב, ברכה, ברכה, הוא אומר, זה, אומר, תשמע, תחזרו את הילד לבית חולים או בבית חולים, תגידו למנהל מחלקה שיעשה עוד פעם סיטי. הוא אמר לו מראש, יכול להיות שהוא לא ירצה, אז תגיד לו, אתה אבא, שאתה משלם את זה פרטי. חזר, ואבא באמת שואל את המנהל מחלקה, שואל, מה רב אמר? הוא לא שעשה עוד פעם. בית חולים לא יאשר לי. יום אחרי יום, אין סיבה, בדיקה יקרה, לא יאשר לי. אומר לו, אבא, אני מוכן לשלם את זה פרטי. אז הוא אומר, מוסיף לו, אומר לו ככה. אני מספר לכם את זה מקור ראשון. רגע, רגע, למה אתה אומר שזה לא יאשר? כי... אבל אם יש שינוי, סימן שהסיבה, אז אני לא משלם. הוא אומר לו, אתה פלפלן, אבל בסדר. היה זה, תקשיבו טוב, היה סיטי, יצא חלק. אבא אמר, המנהל אמר, טוב, עכשיו תשאירו אותו פה, צריך לעשות, נעשה לו עוד יום, יומיים בדיקה. עשו לו בדיקת סיטי, יצא נקי. קיבל מכתב שחרור, לא נסעו הביתה. לקח הוא וראש כולל, והזה נסעו לרב חיים, להגיד אותו. הוא ראה שהם מחיוך מאוזן לאוזן, אז קרא להם. הוא אומר, בוא, הבין, אני רוצה להגיד לכם. מה אתם חושבים, שהיין של הסיומים עזר? שום דבר. שאלתי את הילד, מה אתה רוצה להיות שתהיה גדול? הוא אמר, אני רוצה להיות כמוך. אתם יודעים מה אני עשיתי? עמדתי והתפללתי. ושתבינו מה זה כוח של תפילה. איזה בקשור היין? והכוח של תפילה הוא כוח כל כך גדול, שתבינו מה זה כוח של תפילה. וזה סיפור של רב חיים.
והילד יצא. דרך אגב, אם אני כבר מספר, אז אני אספר לכם עוד מייס אחד. זה עם אבא שלו, היה איזה אברך בבני ברק, מכיר אותו. לא היה לו הרבה שנים ילדים. אז הוא בא לסטייפלר, לאבא של רב חיים. והוא אומר לו, אז ברך אותו. אמר לו, לא, אני רוצה שהרב יבטיח לי שיהיה לי ילדים. אבל אני לא מברך ככה, אבל אני לא יוצא מפה. עכשיו, אתם חושבים שאיזה אברך חוצפן? אני אומר לכם, מי שהיה כמה שנים בלי ילדים, זה חוצפה של קדושה, זה בסדר. בעיניים שלי, בסדר? לא יצא. קיצור, הסטייפלר, מי שיודע, קצת עצבן כזה, אז הוא מרים את הראש, הוא עומד לו פה מול העיניים. תצא! הרב סטייפלר לא היה שומע. מי שלא שומע, הוא גם צועק. אני אומר לכם, קיצור. אז הוא רואה איזה, בסוף הוא רצה להיפטר ממנו. הוא אומר, תצא, אני מבטיח לך, יהיה לך ילדים. בסדר. תפס את עצמו. טוב. כעבור שנה, סטייפלר אמר, האברך בא להזמין אותו להיות סנדק. הסטייפלר היה הולך לכל מקום להיות סנדק. רב חיים, עד האירוע שהיה לו במוח, היה לו נוסע לכל מקום בארץ, להיות סנדק. הוא בא, הסבא של האברך הזה, מאוד מאוד, רב חשוב מאוד, נפטר כבר, אבל היה רב חשוב מאוד. נפגע, אומר, למה אתה לא נותן לי להיות סנדק? אז הוא סיפר לו את המויפת שהיה. בברית, אחרי הברית, הוא אומר לסטייפלר, שמעתי שהיה פה מויפת גדול וזה. הוא אומר לו, היה שום מויפת, אני אגיד לך את האמת מה היה פה. יש לך נכד, נודניק גדול. ובאמת, לא נתן לי ללמוד, אז אמרתי לו. אחרי זה תפסתי את עצמי, איך אני מבטיח כזה דבר? ובדיוק נכנס רב חיים. שאלתי, סיפרתי לרב חיים, מה היה? מה היה? ככה הסטייפלר סיפר לזה, מה היה? אז מה אני עושה עכשיו? הוא אומר, הבטחתי לו, מה אני יכול להבטיח, אני זה? אז הוא אמר לו, אבא, אם הבטחת, אז תגיד בשבילו תהילים, תגיד בשבילו קצת תהילים. אז הוא אומר לסבא, לרב, לסבא של הסטייפלר אומר לסבא, ואני לא מורגל כל כך להגיד תהילים, זה לוקח לי הרבה זמן, אז גמר, הייתי צריך את כל הלילה בשביל להגיד עליו תהילים. אבל אני רוצה להגיד לך, סבא יקר, שאם אתה היית אומר עליו כל הלילה תהילים, גם היה לך, זה לא איש מופת. גם אתה, אם היית אומר על הנכד שלך תהילים כל הלילה, לאט לאט, אז גם היה נפקד. זה הכל. אז אתם מבינים איזה איש מופת שאומר על איזה אברך תהילים כל הלילה. וזה, תראו מה זה כוח של תפילה. ובלילה הזה, ואני צעק, וואה, זה מה שהוא, הרב מגריידיץ, קראו לו, שלח לי לעשות. אז זה בליל הסדר. אז אני חוזר בחזרה. איך יהודי פותח את ליל הסדר? אומר, אלך מניה. סליחה, יאכלו אבטנה בערד המצאה. מעכשיו אני רוצה לשאול אתכם. זה הלחם העוני, אני מתרגם, אומרים בארמית, שאכלו אבותינו בארץ מצרים. כל דחפין ייתה ויוכל. כל מי שרעב יבוא ויוכל. כל דצריך, מי שצריך ייתה ויפסח. יבוא ויעשה קורבן פסח. אז הראשונים שואלים איך אפשר עכשיו, הוא כבר לא מנוי. לא נכנס לשאלה. השתה אחה לשנה הבאה בארד ישראל. השתה עבדה לשנה הבאה בני חורי. אז איפה עכשיו אתה נמצא? לא בארץ ישראל. אז אני רוצה לשאול, אז איך אתה מזמין אותו לעשות קורבן פסח? קורבן פסח אי אפשר לעשות בינתיים, כל זמן שלא, יכול להיות שישנו את זה ברפורמה החדשה, אבל כל זמן שלא משנים, קורבן פסח אפשר לעשות רק בירושלים בעזרת השם בבית המקדש, השתה. אבל אם אתה מדבר השתה אחה לשנה הבאה בארד ישראל, אז אתה לא בארץ ישראל, אתה במרוקו, אתה בתימן, אתה בפולין, אתה ברוסיה, אתה באמריקה, אבל אתה לא בארץ ישראל, איך אתה עושה קורבן פסח? אני חיפשתי על זה המון פעמים תשובות. בפרשנויות וזה. בסוף מישהו אחד אומר, זה כנראה שתי גרסאות שהתערבבו. לא, בסדר, זה דווקא אחד לא, התשובה, אני אומר לכם מה התשובה. המשפט הזה נאמר פעם אחת בהיסטוריה. איפה? בפסח מצרים. ועם ישראל, עם קדוש, רואה את האחים שלו השווים, הם לא התמנו לפסח, הוא התמנה. למה הקדוש ברוך הוא אמר להם, משה רבינו אמר להם בשם הקדוש ברוך הוא, בראש חודש ניסן. אבל הם לא. והם אומרים להם, כל דחפין ייתה ויוכל. שאלתם איפה היה להם, כל דצריך, הם נתנו להם גם. השתה אחה, לשנה הבאה, התוכנית, בארץ ישראל היה צריך, לא צריך לקחת שנה ממצרים לארץ ישראל. אם לא היה חלילה, חטא המרגלים. ובעל ההגדה שמר לך, לומר לך, אתה רואה? אפילו היהודי הזה,
שנמצא תחת המנגל, עם העגילים, עם הזה ומנפנף בזה, גם הוא בסוף יהיה. בכוונה הוא שומר לך. ולכן הוא גם שמר לך. אנחנו אוכלים, כל השאלות מתורצות. למה אנחנו אוכלים? באמת, הקדוש ברוך הוא ציווה שבועיים קודם. ובגלל זה אתה אוכל. והוא אמר בלילה זה, אז אנחנו אוכלים בלילה, לא כמו אמר שוש ששאל. למה לא אוכלים ביום? אנחנו אוכלים בגלל שהקדוש ברוך הוא ציווה. והכל פשוט. והם הכינו צידה? כן, עם ישראל קדוש הכין צידה. יהודי נורמל, אם אומרים לו יוצא, היא הולכת, הם מכין. מה זה, אשתי, אני מסתכל פה, הילדים יוצאים לטיול, אני אומר, מה, הם יוצאים חצי יום, יוצאים טיול, מי יודע מה יהיה, איזה רב. ברור, עם חכם, הם מכין סנדוויצ'ים, 61 סעודות. פשוט. אבל היה קבוצה שלא תכננה, ותחזק מצרים, גם הם בסוף. להגיד לך, גם הם בסוף יהיו. ועל זה בעל אגדה פתח, כמו כל דכפין מצא זו, גם אפילו עליהם. אני אומר לכם, אני רוצה לומר לכם. בניהו פה, בניהו. כן, איפה הוא? אפשר עוד כמה דקות, אני אגיד לכם. סיפרה לי, יש, בואו אני אספר לכם. לא יודע מה, אני בא מחתונה באיזה רוח של סיפורים היום ככה קצת, אבל... היה, יש עיתונאי חרדי, קוראים לו יצחק נחשוני, יש לו חמותו, קוראים לו גברת פרנקל, היא גרה בפתח תקווה, היא סיפרה לי את זה פעם אחרי שיעור. אני קצת ידעתי את הסיפור הזה, אני חייב לומר לכם, אבל היא, זה היה אצלה בגוף ראשון, אז היא סיפרה לי, אני מספר את הסיפור מפי אומרו. בקיצור, אז היא סיפרה לי כך, היה לפני מלחמת העולם השנייה, היה בחור ישיבה, קראו לו מנדל וידר. מנדל וידר היה בחור עם אמביציה גדולה, למד רבנות, למד סמיכה לרבנות. אז קראו לזה טרורה, וזה, אחרי שהוא קיבל, רצה להיבחר להיות רב. הלך לאיזה מקום, לא התמזל מזלו. לא היה לו סייעת לשמה, הלך לעוד מקום, גם. בקיצור, הוא אמר, טוב, פה לא מעריכים אותי, אני אלך קצת יותר רחוק. הלך רחוק מאוד. למד כמורה. לא זה שרק למד, נהיה קרדינל. עזב. היה מוציא טקסטים מההקשרם, היה ידע המון, והיה, שתבינו, ועל ידי זה היה כותב את זה במאמרים. היא אמרה לי את העיתון הרומני, סליחה שאני אומר לכם, שנייה אחרי זה לא זכרתי את השם, לא יודע, אבל זה מקביל, היא אמרה לי לשטרימר הגרמני. היא אמרה לי את השם של העיתון, לא יכול לזכור רומנית מה זה. בקיצור, אבל... וכל מאמר כזה אנטישמי היה יוצר גלי אנטישמיות, גלי שנאה, גלי זה, אין לכם מושג. עולה הרייך השלישי, לא עלינו, עם מחשימה וזכרם לשלטון, הנאצים, והוא יודע, אותו מנדל וידר, שזה לא יעזור לו, שהוא קרדינל, איך הנביא אומר, יזכירו לו, ובה יש שרוף, ישרפו אותו. הרבה אנשים מצאו יהודים שהמירו את הדת. ואז הוא מוצא את עצמו יום אחד בחצר הקודש, ברח מכל הזה, של אדמור מסקולן, רבי זוסיה פורטוגל, היה באמת אביהם של ישראל. דופק אצלו, הוא אומר, אני מנדל וידר. הרבי נבהל, כי ידעו את השם שלו לשמצה. אבל איך היא אמרה לי, הרבי עשה לו דרכי תשובה פשוטים, היא אמרה לי גם שהחסידים, בעלה יחסית סקולן, לכן היא סיפרה, הוא היה אוכל אצל שבתות, הוא קבור בטבריה, בבית הקברות הישן, יהי זכרו ברוך, הוא נשאר ערירי בסוף. אז הוא עשה באמת תשובה, והרבי קירב אותו, היא אמרה לי שהחסידים לא כל כך, עשו לו, שילמו לו אחרי זה רבי גלט על כל מה שהוא עשה להם, אבל הרבי קירב אותו. לא זו בלבד שהרבי קירב אותו. הרבי היה יוצא כל ערב קצת לטייל, והיה לוקח אותו איתו. למה? להחזיר אותו בחזרה למסלול של הזה. אבל פעם אחת הוא שואל אותו ככה, מנדל, היא אמרה לי את זה ביידיש, אני אגיד את זה בעברית. הלכת כל כך רחוק. והראו לי את המאמרים שלך. ותמיד היית חותם מנדל וידר, שם כל כך יהודי. למה לא שינית את השם שלך? אחרי ישמע, רוברט משהו. אומר לו, רבי, אתה יודע כמה פעמים אני חשבתי על זה, אבל אני אגיד לך. יהודי, באמת, באמת, ידעתי שאני אחזור. יהודי לא יכול לצאת. יהודי, תמיד זה נשאר לו, היהדות שלו. הרבי יודע מה זה מנדל וידר? הרבי יודע מה פירוש המילה וידר בעברית? מישהו יודע? מה פירוש המילה וידר? וידר זה, אשוב. אני בכוונה השארתי את השם שלי וידר,
כי אני ידעתי שאני אשוב. וידרזל, אחזור, אשוב. וידרזן, יש ביטוי בגרמנית. נתראה. אני ידעתי שאני אחזור. יהודי לא יכול לצאת. ולכן נשארתי את זה. וזה בעל ההגדה ישיר לך את הכל דכפין. וזה בעל ההגדה ישיר לך את הבעלך. ואני אומר לכם, באמת, אחי האהובים, תשמעו, צריכים, עם ישראל הוא עם קדוש, אני אומר את זה. אתה קצת מקלף אותו, גם אחד שנראה לך, כמו הערב רב, דרך אגב, אדמור הפצדוקו כותב, אני לא יכול לשמוע, יש אומר ממך, זה ערב רב, זה ערב. צודק אומר שכל אחד מאיתנו יש לו קצת ערב רב. זה נכנס בכל אחד. אז אל תחפש את הערב רב שם, אז ערב רב הוא אצלך. ככה כותב רב צודק בכמה מקומות. אצלך. וכל אחד אתה קצת מקלף אותו, ואתה רואה את הנשמה של כל דכפין. ואני אומר לכם היום, אני נמצא בערים, לא, הלוואי והייתי זוכה עלה להישאר הייתי ברוך השם, הקדוש ברוך הוא זיכה אותי בהרבה שנים בישיבה. אבל צריכים אתכם. כי אתם יודעים גם לדבר בשפת הנוער, בשפת העם, בשפת הדבר. באמת צריכים אתכם היום גם אחרי זה. תחשבו על הדבר. אתם יודעים את השפה, אתם יודעים את הדבר, ועם ישראל מצפה לכם שתדליקו בעזרת השם את האורות הגדולים. תדליקו אורות, כי כל יהודי יש לו נשמה גדולה וקל מאוד. רק יודעים את השפה שלו קצת לדבר איתו, ואתם לא יודעים איך שהוא דלק. אז אתם הלפידים הגדולים. באמת. אתם הלפידים שיכולים להגיד, כל דכפין ייתה ויוכל, כל דצריך ייתה ויפסח. להדליק להם את האורות האלה. וזה בעל ההגדה אמר, ובעזרת השם נזכה באמת, שגם הקדוש ברוך הוא יגיד לנו, כל דכפין ייתה ויוכל, כל דצריך, ובעזרת השם, השתה אחה לשנה הבאה, בהרד ירושלים הבנויה, אמן ואמן, תודה רבה, וחג כשר ושמח.